מה קורה חברים, אנחנו בעוד סרטון חדש של פוקימון גו ומצ'וטים. מצ'וטים. עכשיו אני בפריז בצ'וטים. בפלי GPS. אך. נעשה את זה עוד פעם. בגלל שבצ'וטים אין לי את המקום. בצ'וטים אין לי את המקום. תכתבו לי בתגובות אם אתם יודעים איך לסדר את המיקום. אוקיי, עכשיו חסים. זה מה שקורה אצל שידור חדש. אם אין לכם גם את המיקום, אז אתם הולכים לתוך לנסות לשתף.